רגע לפני שמרות אנפיל מתחיל יחד עם בני המשפחה, יחד עם שירת חיצים, יושבי השומרון, אנחנו בחרנו כולנו יחד עם יושבת ויושבי ראש ועדי היישובים בגב ההר לפתוח את האירוע הזה במעמד מח"ט שומרון, אלוף משנה שמעון סיסו וראש הישיבה. בחרנו לפתוח את האירוע הזה באירוע הוקרה לחיילי צה"ל שמשרתים כאן ובכל הארץ, ובראשם למג"ד 202 אלמוג היקר, וללוחם נווה, שאנחנו אוהבים אתכם מאוד, אנחנו מצדיעים לכם וכולנו מוקירים לכם תודה עמוקה. לא צריך להכביר במילים על האירוע שלא צריך להיות, שהיה כאן שלשום. צריך, כי כולנו באותה דעה לגביו, אנחנו לא מתבלבלים, ההתיישבות בשומרון בצד של צה"ל. ואני אומר בצורה ברורה את מה שכולנו מרגישים בלב. אנחנו מלאי הערכה ואהבה חיילי צה"ל שעובדים כאן ביום ובלילה כדי להגן על תושבי השומרון, ומכאן מהשומרון להגן על תושבי מדינת ישראל. אף אחד בעולם לא יצליח להפריד בין התושבים והנוער בשומרון לבין צה"ל וגדוד 202. ההוקרה קטנה מאיתנו לך המג"ד היקר, לך הלוחם נווה היקר, ואהבה גדולה בשם כל תושבות ותושבי ובשם נוער השומרון. אנחנו אוהבים אתכם ואנחנו אוהבים את צה"ל. תודה רבה. איזה יין! מנהיג בסיור. זה של אף ברכה. מה שלעשות? שזה יקבל רק לפי תוצאה. תמונה אחי עם התעודות הוקמה. שלוש? שלוש? רגע, פזר, מה? רגע, מזר, מזר, תן לה את הזר. מה תחי? אליי. מה תחי? יפה.